מספרים על אדם שעבד בשירות הביטחון הכללי, או רצה יותר נכון להתקבל לשירות ביטחון, לשבק, והוא הגיש מועמדות, ועשו לו ראיון, והוא נפסל. אחרי תקופה פנו אליו מהשבק, וגיששו שוב, והוא התקבל, והוא עבד לאורך ימים ושנים. אני יודע מי הוא, אני מנוע מלספר. ואחד הדברים שאמרו עליו כל החברים שלו לשבח ולתהילה, זה שהוא מעולם לא פתח את התיק לראות מדוע דוחו אותו בפעם הראשונה. ואני חושב שיש בזה מן החוכמה, חוכמת חיים. כשלא הולך לך, אתה לא צריך לחזק ולהעצים את החשיבה שלא הלך לך, שלא רצו אותך, שלא התקבלת. תמשיך הלאה. משום שכשבן אדם שלם עם עצמו, כשבן אדם מגיע לרמה של שלמות פנימית, אז זה כבר לא כל כך משנה מה אומרים עליו מסביב. ואני רוצה לומר שכשאתה שלם עם עצמך, אז מתקשרים אליך שוב ואז בוחרים אותך. אז כן לוקחים אותך. אז הנקודה שהיא נורא נראה משמעותית בהיבט של השלמות הפנימית של האדם, הסביעות רצון שלו מעצמו, ואז כשיש לך סביעות רצון עם עצמך, אז יש סיכוי שגם תהיה סבע רצון, או שיהיו סביעי רצון ממך גם אחרים. אם אתה סבע רצון מעצמך, יש סיכוי שיהיו אחרים סביעי רצון ממך גם כן. עכשיו בהיבט הזה, יש בזה עומק יותר, משום שכשאתה סבע רצון מעצמך, אתה סבע רצון מחבריך, מידידיך, מעמך, וזה גם דבר שאני רוצה ללמוד מהשבק. הם מספרים שהם תמיד מנסים כל הזמן לחפש משתפי פעולה מתוך אותם הקהילות שהם רוצים להוציא את המידע מהם. אז הם מדברים על משתפי פעולה מוסלמים, אנשי דת, שהם הצליחו לספח אותם שיתנו להם את האינפורמציה. אבל אחד הדברים הכי מהותיים אצל כל אנשי הדת המוסלמים, כשהם שיתפו פעולה עם השבק, היה שהם מעולם לא דיווחו על בן אדם בצורה ישירה, הוא נראה לנו חשוד. תמיד הניסוחים שלהם הם ניסוחים מכובדים, תמיד הם היו מאורפלים משהו, ואתה בתור איש מקצוע, אתה היית צריך לדעת לתרגם את הדברים. אני אתן ניסוח איך שהשבת מתאר את הדברים. איך כהן דת מוסלמי משתף פעולה, נותן להם את האינפורמציה על מישהו. יש מקום לתהייה, מה פשר החברות הנרקמת בין פלוני לאלמוני, שעושים להם מנהג להיפגש תחת עץ התהנה בפעתי הכפר. הם לא יגידו הוא חשוד, ותמיד יספרו, יש מקום לתהייה, לכו לברר, לכו תבדקו, אנחנו את העם שלנו לא מוכרים. ואני חושב שיש בזה מסר חשוב לכולנו, כשאנחנו מדברים על סביעות רצון מעצמנו, אם אתה סבע רצון מעצמך, אז אתה סבע רצון מעמך, אתה יודע להכיל גם את הדברים שאתה אוהב יותר, וגם את הדברים שאתה אוהב פחות, אתם מתארים לעצמכם שאם אדם החליט שהוא משתף פעולה, סימן שיש לו ביקורת על מה שקורה בתוך העם שלו, ואף על פי כן, הוא לא מכר אותם בנזיד עדשים ולא בסגנון בוטה. זה הכל נובע מתוך שלמות של מה שאני. אם אתה יודע מה שאתה ואתה שלם עם מה שאתה, אתה יכול להתקדם הלאה. ואז, כשאתה שלם עם עצמך, יש סיכוי שאתה גם כן הופך להיות אהוב, כמו שאמרתי קודם. החיילים שהגיעו לעיראק במלחמת המפרץ, והם ניסו לטפל באוכלוסייה, לשנות, לתת להם עזרה הומניטרית, כל מיני דברים הומניטריים, כל מיני דברים שהם רצו להעביר, והם בעצם נתקלו בסביבה נורא נורא עוינת, אז הם החליטו שהם צריכים לפנות לאיזשהו כהן דת, הם הגיעו לאיזשהו מסגד, אבל ההמון הולך אחריהם ובטוח שהם רוצים לפוצץ את המסגד, ואז הם אומר להם המפקד שלהם באנגלית ככה שההמון לא מבין, תשמעו, תהיו רגועים, תורידו את הנשק, תתחילו לחייך ותראו איך שהכל ישתנה, וזה ככה היה.
ברגע שאתם, ברור לכם המקום שלכם, ברור לכם בשביל מה באתם לכאן, ברור לכם מה אתם רוצים לעשות, ברור לכם שהכוונה שלכם היא חיובית וטובה, זה משודר לסביבה בלי מילים, באטמוספירה זה עובר, ואז מאויב מסתכלים עליך כאוהב והדברים משתנים. אז זה מאוד תלוי, הכל מתחיל מאיך שאתה רואה את עצמך. למה בחרתי בהקדמה הזאת? מכיוון שאנחנו עומדים ממש בהכנה לליל הסדר. וליל הסדר יש לנו את, את המילים שבעצם מרכיבות את כל, את כל התהליך של הסדר. קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוצו, מוציא, מצא, מרור, כורך, שולחן, עורך, צפון, ברך. הלל נרצה, יש לנו את ה-15 מילים הללו שבעצם מסדרים לנו את כל ליל הסדר. עכשיו, מהו הלוז של ליל הסדר? הסוף. תמיד אנחנו רגילים שאומרים לנו שהכל הולך אחר החיתום. אז העיקר של ליל הסדר, החותם העיקרי של ליל הסדר זה הסוף. מהו הסוף של ליל הסדר? נרצה. מה זה נרצה במובן הפשוט? שביעות רצון. עשינו את זה. ובא בעל ההגדה ולימד אותנו מסר מאוד מאוד חשוב, שאם אנחנו רוצים להיות שבעי רצון מעצמנו, זה חייב לבוא באמצעות סדר. תמיד תמיד שאתה תעשה דברים בצורה מבולבלת, בצורה לא הגיונית, בצורה לא מסודרת, בצורה לא אחראית, אתה תמיד בסופו של תהליך תצא עם עצמך ברמה מסוימת של תסכול. אם אתה רוצה לצאת באופן של נרצה, שביעות רצון, אז היה צריך להיות לפני זה קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, היה צריך להיות איזשהו סדר מתוקתק שאתה הלכת אחריו שלב אחרי שלב. הסדר בנפש האדם בונה לו את השביעות רצון שלו מעצמו. עכשיו, אחרי שיש לך את השביעות רצון מעצמך, אתם תוכלו לראות בהרבה מהאגדות הפסח, שאחרי ההגדה, הסדר הרגיל, סדיר שמקובל בכל הקהילות, בהרבה מאוד מהאגדות מודפס שיר השירים, הספר של שלמה המלך, שיר השירים אשר לשלמה, והרבה הרבה נהגו להגיד אותו, בחב"ד, בהגדה של חב"ד זה לא מופיע, מסיבות שונות, אבל ברעיון זה בהחלט משהו שהוא מקובל בעם היהודי, זה משהו נחמד, וכאן בהם בעלי הסוד ואומרים שאחרי שיש לך שביעות רצון מעצמך, והגעת להלל נרצה בצורה המלאה, עכשיו אתה יכול להתחיל לאהוב, עכשיו אתה יכול להתחיל להיות אהוב, שיר השירים, הספר של האהבה, כאן מתחילה האהבה האמיתית. משום שאם אתה לא שבע רצון מעצמך, אם אתה את עצמך לא אוהב, אין שום סיכוי שאתה תאהב. אם את עצמך אתה לא אוהב, אין שום סיכוי שיאהבו אותך. ולכן, מכיוון שהלילה הזה הוא לילה קדוש מאוד, ומכיוון שהלילה הזה יש לו עוצמות רוחניות לעשות סדר במרום ולעשות סדר גם פה למטה, ומתוך האווירה איך שאתם הגעתם לפה היום, אז אני מבין שאתם באמת רוצים לעשות פה סדר, לעשות סדר במשטר, בכל העניינים. אז כיוון שכך, אנחנו צריכים ללמוד את שתי הנקודות הללו שאני דיברתי עליהם, להעמיק בהם, בנקודת הנרצה, בנקודת השביעות רצון, שהיא הלוז של ליל הסדר, ובנקודת שיר השירים, נקודת האהבה, שבה אחרי השביעות רצון שיש לאדם מעצמו, שזה השלב המאוחר יותר של ליל הסדר, ולכן אני אחלק את השיעור לשתיים. השלב הראשון זה יהיה קודם כל, איך אנחנו מגיעים לפי סדר בשביעות רצון, איך אנחנו עושים שביעות רצון לפי סדר והדרגה הגיוני, ואחר כך איך אנחנו מגיעים למצב ב' של אהוב ואוהב, בשלב של שיר השירים, איך את זה אנחנו עושים גם כן באיזשהו סדר מדורג ונכון, ואז כשאנחנו הולכים בשלבים הללו, אנחנו יכולים לצפות בעזרת השם, קודם כל לאהבה, אחווה, שלום ורעות בתוך העם שלנו, אני חושב שזה הדבר הכי חשוב, ואז אנחנו יכולים באמת להגיע גם כן לשנה חדשה, משום שאתם יודעים שגם חודש ניסן וגם חג הפסח באיזשהו מקום זה תחילת שנה. יש לנו את תשרי כראש השנה ויש לנו את ניסן כראש השנה. אז אני רוצה להתחיל מהשלב הראשון, מהעבודה הראשונה של שביעות רצון בחיים האישיים של האדם, שזה בא באמצעות ביטול להשם. אני אקדים ואומר, פרופסור דרייקורס טען, כתוצאה ממצב, ממשבר קשה בחינוך, אז הוא טען משפט כזה, זה משפט מאוד שוביניסטי,
אבל אני רוצה להסביר אותו מבחינה יהדותית. ביום שהגבר איבד את השליטה באשתו, איבדו ההורים שליטה על ילדיהם. משפט קטלני. הנקודה הזו שהוא רצה להעביר באותו מאמר שהוא כתב, זה שכאשר ילד צריך לקבל מרות, הוא צריך לראות דוגמה למרות. היהדות היא לא שוביניסטית והיא לא פמיניסטית. היא טוענת שיש משהו באמצע שאותו אנחנו צריכים לעשות. והמשהו באמצע זה האלוקים. האלוקים שנמצא באמצע יוצר איזשהו ביטול, איזושהי כיפה על הראש של האדם, של האיש, של האישה. אנחנו כולנו מחויבים לדברים שהאלוקים ציווה, ואנחנו כולנו כופפים את ראשנו בנושא זה, בנושא אחר, לרצונו של הקל. כתוצאה מכפיפת הראש הזאת, טוענת היהדות, הילדים מקבלים את החינוך שלהם. הילדים לא צריכים לראות אבא שמשתלט על אמא, והם לא צריכים לראות אמא שמשתלטת על אבא, לא זה יהדות. יהדות זה שיש פה זוג שותפים, יש פה זוג שהם שווים, אבל כדי שהילד יקבל את המרות, הוא צריך לראות ששניהם מסוגלים להתבטל למישהו שלישי, ששניהם מסוגלים להתבטל למשהו שעל, מעל. והתנועה הזאת של הקבלת עול הזאת, התנועה הזאת של הרכנת הראש הזאת, היא זו שמביאה אותו באיזשהו מקום שהוא יהיה מסוגל לקבל מרות, קבלת עול, שיהיה לו יכולת להרכין את הראש שלו. לכן, הבסיס הראשוני בנפש האדם זה בסיס של התפשטות, התפשטות, התפשטות ללא סוף. וזה בא לנו כתוצאה מהבריאה שברא הקדוש ברוך הוא, כשברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, אז היו השמיים מתפשטים ומתפשטים עד שגער בהם הקדוש ברוך הוא ואמר להם די, ההוא שאמר לעולמו די. וזה אחד השמות של הקדוש ברוך הוא, שין שין דלת יוד, הוא יוצר איזושהי הגבלה. כל האדם נמצא באיזושהי תנועה של פרוע, להתפשט בלי סוף. מתי האדם מגיע לאיזון בנפש שלו? שהוא יודע להגיד לעצמו די. והדי הזה זה הקבלת עול, והקבלת הזאת, עול הזו מגיעה רק כאשר לאדם יש איזושהי יראה מאיזשהו משהו מן השמיים, משהו שנמצא מעליו. ברגע שלאדם יש את התנועה הזאת של ביטול להשם, ברמה כזאת, ברמה אחרת, אבל זה קיים באטמוספירה, אז האדם מגיע למצב של שביעות רצון. משום שכשבן אדם נמצא בתנועה של התפשטות אינסופית, הוא מתחיל לפחד מעצמו. וכשבן אדם נמצא בקיבוץ מוחלט, הוא גם כן מתחיל לפחד מעצמו, לא טוב לו עם עצמו. אז צריך להיות איזון שבין התפשטות לבין קיבוץ, וזה יראת שמיים, זה ביטול להשם, זה משהו שנמצא באמצע. מה קורה לנו? כאשר אנחנו נמצאים בתנועה שחסר לנו הביטול להשם, כאשר אין לנו ביטול להשם, אז אנחנו מתחילים ליצור לעצמנו כל מיני דברים שטחיים. כאשר יש לנו את התנועה של הביטול להשם, אנחנו מגיעים לאיזשהו עומק בנפס שלנו גדול יותר, עוצמתי יותר. שמעון פרס אהב מאוד את ישעיהו הנביא. כולנו אוהבים אותו, אבל הוא היה לו חיבה פוליטית לישעיהו, מכיוון שהוא ראה בישעיהו הנביא סוציאליסט גדול, וזה תפס את ליבו, שווה את ליבו, וכשהוא היה בגיל נערותו, הוא החליט שהוא יאמץ לעצמו את השם לעת שמעון בן אמוץ. ישעיהו נקרא בן אמוץ, אז הוא החליט לקרוא לעצמו שמעון בן אמוץ. אוקיי, עד מתי הוא החזיק בשם העת החדש הזה? עד שאיזה מורה אחד בבית הספר לעג לו ואמר לו חרוזים מביישים, שמעון בן אמוץ, נפל לבוס ובאפו נתקע קוץ. באותו הרגע הוא עזב את השם בן אמוץ וחזר לשם המקורי שלו. טוב, זה סתם קוריוז. אני רוצה לומר שכולנו נמצאים באיזשהו מקום לפעמים בהחלטות שטחיות. מתחברים לאיזושהי דמות שהיא מאוד רחוקה מאיתנו, ואנחנו מחליטים שאנחנו בן אמוץ בתיאוריה. ומכיוון שזה היה שטחי במהותו, אז ההמשך שלו גם כן המשיך שטחי, שאיזושהי בדיחה אחת שאמרו לנו על זה, השתחררנו הבן אמוץ, חזרנו חזרה לשם הקודם. אני רוצה להגיד שבאיזשהו מקום, כשהאדם יש לו ביטול
גדול לאלוקים, הביטול הזה יוצר לו איזושהי תנועת עומק מסוימת. אני לא בוחר לעצמי דברים במהירות כל כך גדולה, אני לא מחליט החלטות מהירות כל כך, ואני גם כן לא עוזב את הבסיס שלי האמוני כל כך מהר לצד אחד, מצד אחד לצד שני. אז זה ביטול השם נותן לאדם, נקרא לזה במילה אחת, להיות פחות שטחי, מקדם אותו בפחות שטחיות. מהו סימן העיקר לאדם שהוא פחות שטחי? אז במילה אחת, הוא דוחה סיפוקים, הוא מסוגל לדחות סיפוקים. אדם שטחי לא מסוגל לדחות סיפוקים, הוא רוצה כאן ועכשיו מיד. אדם שיש לו יותר יכולת עומק, הוא מסוגל לדחות את הסיפוקים. אתם מכירים בוודאי את מה שנקרא מבחן המרשמלו העתיק המפורסם שנתנו לילדים צעירים, אם תמתין, אם לא תאכל, תקבל עוד. אותם אלה שהצליחו קצת להתאפק, הם אלה שבעתיד הרחוק יותר, 20-30 שנה מאוחרים, יכלו לראות עליהם שהם עוצמתיים יותר. חברים, דבר ראשון אני רוצה לומר שמחקרים גילו שבנות מסוגלות לדחות סיפוקים יותר מאשר בנים. אז זה קודם כל לשבחם יאמר. בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים, ובזכות נשים ניגאל, אני אומר, זה בזכות אותה תנועה נשית של דחיית סיפוקים, זה משהו טוב, זה משהו שצריך לקחת אותו. דבר שני שאני רוצה לבשר, שדחיית סיפוקים זה לא דבר שנולדים איתו כולם. זה אפשרות, יש אפשרות טובה וחזקה לחזק את זה, ויש אפשרות מאוד מאוד חזקה לא להגביר את זה חלילה. הרבי, עוד מעט י' בניסן, הרבי טען שמה שגורם לבני אדם שהסיפוקים שלהם, הם לא יכלו לדחות את הסיפוקים, הם מיידי, הכל מיידי, זה כאשר מפני שכשהם היו צעירים, הבטיחו להם הבטחות ולא קיימו. אני חוזר לפוליטיקה, כשמבטיחים הבטחות ולא מקיימים, עושים את כל העם נמוך מאוד. מדוע? מפני שכשאתה אתה ציפית לקבל משהו, וראית שלא נותנים לך את זה, בין אם אתה גדול, בפרט כשאתה ילד קטן, אז אתה אומר, סליחה על הביטוי, להזזל, לא שווה יותר להאמין לאף אחד, תן לי ליהנות על הרגע מה שבטוח, בטוח, ואני לא מאמין יותר להבטחות של אף אחד. וזה בעצם גורם לאיזשהו הכחשה בנפש, הכחשה בלשון גבינה כחושה, כאילו זה גורם לנפש במקום להיבנות אל ההפך. אז נחזור חזרה לעניין שלנו. כאשר יש לנו ביטול הקדוש ברוך הוא, אנחנו מסוגלים לדחות סיפוקים, וסימן היכר לחוסר שטחיות, זה התחיית הסיפוקים שהבן אדם מסוגל לדחות אותם. ויש לנו מכנה משותף לכל האנשים שמסוגלים לדחות סיפוקים, לעומת אנשים שלא מסוגלים, שזה במילה אחת האשמה. אדם שלא מסוגל לדחות סיפוקים, קודם כל, אתם תכירו אותו בשנייה אחת, הוא תמיד כולם אשמים, היה מגיע לי יותר, מגיע לי חיים יותר טובים, מגיע לי בן זוג יותר טוב, בת זוג יותר טובה, כולם מסביב מה שלא מסתדר, הם אשמים, אני לא אשם בכלום. אדם שהאישיות שלו זה אישיות כזאת, שהיא מסוגלת לדחות סיפוק, זה אדם כזה שהוא מאשים, הוא לא מאשים, אבל הוא לוקח את האחריות על עצמו. הוא מאמין שגורלו תלוי במה שהוא יעשה או מה שהוא לא יעשה, לא תלוי באחרים. הוא לא בונה את עצמו כל הזמן לאחרים. אלה שמוצאים תירוצים מהירים, זה קרה בגלל שלא נתנו לי, לא עשו לי, לא סידרו לי, ההורים שלי, אשתי, המשפחה, זה מסביב, זה אדם שגם בכוחות הנפש שלו להחזיק את עצמו, לא להחזיק את עצמו, חלש מאוד. לא בונה את עצמו חזק. עכשיו פה, החסידות זה מעניין, היא מדברת על זה, היום העולם הפסיכולוגי מדבר על זה, שמי שרוצה להגיע למצב שיהיה לו איזשהו חוסן נפשי כמו שצריך, הוא צריך לשים את עצמו במקום, ולפעמים להעמיד את עצמו בפני האמת, וגם בפני אמת לא כל כך נעימה. אני רוצה לספר לכם, טוב, בגלל שאנחנו עוד פעם י"א ניסן, נכנס ילד אחד שאבא שלו היה חולה מאוד, נוטה למות, לרבי, ליחידות. והרבי שומע את המצב,
תמיד אנחנו רגילים, הרבי, איך אומרים, עושה אותות ומופתים, אבל יש פעמים שאלוקים רצה משהו אחר. הרבי ניגש לארון הספרים, הוציא גמרא, מסכת סנהדרין, פתח את הסוגיה של חיים ומוות, והתחיל ללמוד עם הילד הזה. יש חיים, יש מוות, אין מה לעשות, זה הולך לקרות, תתכונן. יש לפעמים שצריך לבוא לבן אדם ולהגיד לו את הדברים בצורה, איך אומרים, מבוסתת ורגועה ולאט לאט, ולהעמיד אותו במקום. להעמיד אותו במקום, ושהוא בעצם יקבל איזשהו חיסון כמו בתורת החיסון, שאתה מכניס לו נוגדנים במינון מסוים כדי שהוא יפתח נגדו משהו. אז אותו דבר זה גם ברובד הנפשי. וזה מאוד מעניין שגם חלילה חלילה כשקורה איזשהו אסון, היו לא תהיה. יש פעמים שבאים לילדים ואומרים להם, אני נתקלתי בזה ואני ראיתי איזה ערש זה עושה, באים לילד ואומרים לו דברים שהם אמוניים, דברים אמיתיים. תראו, כולנו מאמינים שמשיח יגיע כל רגע בעזרת השם, וכשמשיח יבוא תהיה תחיית אמיתים, וזה אחד מי"ג מעיקרי האמונה שלנו. ואף על פי כן, כשאתה בא לילד שנניח איבד את אביו או את אמו או מישהו אחר קרוב, ואתה בא ואתה אומר לו, טוב, משיח כבר מגיע, הוא עוד מעט חוזר אלינו, וזה, אתה גורם לו לפתח איזה שהם ציפיות שאת אוטוטו מחר מחרתיים, וזה לא עושה לו טוב, זה לא בונה אותו, זה לא נותן לו את היכולת התמודדות. לפעמים הבן אדם צריך לדעת, אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה. ברור שאנחנו מאמינים שזה יהיה, אנחנו לא יודעים, לא יודעים אם זה יהיה מחר, זה יהיה מחרתיים, זה לא תלוי בנו. אנחנו מחכים אם הקדוש ברוך הוא יעשה, יעשה. ולמה זה חשוב? משום שכשבן אדם לא קיבל את החיסון של הדברים הנקודתיים השליליים לכאורה, שקרו, והוא לא יודע ולא יתרגל להתמודד איתם, אלא הוא רגיל שכל דבר זה מערכת על קשר, אין שום בעיה, טיק טק זה יסתדר, הוא לא מכיר את החיים הריאליים, הוא לא מכיר את העולם היומיומי, את העולם היומיומי האפרורי, והוא לא יודע להתקדם, והוא לא יודע להתמודד. אוקיי, אז אם הגענו לנקודה הזאת, אנחנו צריכים באמת להבין איך אנחנו יכולים להיות אנשים שבעי רצון כאשר יש לנו קשיים בחיים. איך אנחנו יכולים להיות שבעי רצון שיש דברים שאנחנו טועים בהם, שיש דברים שאנחנו עושים והם יוצאים לא מוצלחים לגמרי. איך בכל זאת אנחנו נשאר שפויים אחרי חוסר הצלחה כזה? מחקרים אומרים שיש הבדל מהותי בין עולם הרפואה לעולם התעופה. מה? עולם התעופה מזמן לזמן משתכלל ומשתכלל ופחות טעויות. הרי אין עולם בלי טעויות, אז הטעויות כל הזמן הופכות להיות יותר ויותר עדינות. בעולם הרפואה עדיין כשלים רפואיים זה חלק מלחם חוקם של הרופאים, לצערנו הרב. וכשניסו להבין מאיפה זה בא, גילו שזה בא כתוצאה מיחס פסיכולוגי לאיך שמתייחסים לטייס שעשה טעות, וכתוצאה מהטעות הזאת היה צריך לעזוב את המטוס, מדובר פה בהפסדים גדולים מאוד, לבין כשרופא חלילה עושה טעות. כשהטייס עושה טעות, קודם כל לא, העונשים שעומדים מולו הם פחות משמעותיים. הוא יכול לחזור חזרה לתפקיד שלו הרבה יותר בקלות משנה שרופא יעשה טעות ויחזור חזרה לתפקיד שלו. מה זה עושה? אתה נוטש? הנוטש או כל דבר אחר. כל טעות שהוא לא עושה, יושבים אחר כך ביחד ומדברים. ויש פתיחות נורא נורא גדולה לדבר על מה היה ומה יכולים ללמוד מזה לאבא כדי שזה לא יקרה, ומפיצים את הטעויות האלה ואת החומר הלימד נורא נורא חזק לכל המתלמדים הבאים, וגם הוא מרגיש פתוח לדבר וגם הם פתוחים לשמוע, ואז העולם הולך ומתקדם. אבל ככל שהאדם הוא יותר מקובץ, ואני מתאר לעצמי שאתם מכירים את זה, שהרופאים הרבה פעמים, מאוד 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 פעמים אומרים לך, טוב, אז תעשה בדיקה כזאת ותעשה ותיקח זה ותסיקח זה, כי רק מפחדים שיום יבוא ואתה תגיד, למה לא נתתם לי, למה לא עשיתם לי, הוא חי בפחד מתמיד מה קורה סביבו. זאת אומרת, התרבות, איך שהיא קיימת בעולם הרפואה, לא נותנת באיזשהו מקום להתקדמות, ללמידה מטעויות.
מה אני רציתי להוציא מהיסוד הזה, מהעובדה הזאת? רציתי להביא שאחד מהדברים שיכולים להביא את האדם לסביעות רצון, זה שהוא לא מפחד מטעויות. אתה לעולם לא תתקדם אם אתה מפחד מטעות. אם אתה מפחד מטעות, אתה לא באמת עולה, אתה לא באמת יוצא מתוך המגבלה שלך. היה אחד מיוחד, מאיר הר ציון, מיחידה אני חושב, 101. והוא, היו אומרים עליו שהוא נביא, שהוא קוסם, היה יוצא לשדה, לנווט, לפה, הוא היה אומר, מאחורי האבן הזאת יש מחבל, מאחורי העץ הזה, והוא היה קולע. אז אמרו לו, אתה אף פעם לא טועה. אז הוא אמר להם, אני הרבה מאוד טעיתי, לכן אני יודע. האדם המקצועי זה האדם שלוקח את הטעות ולומד אותה, ולומד אותה טוב. ביל גייטס בספר שלו מתאר, והזכרתי את זה באחד השיעורים, הוא אומר, ההצלחה שלי מבחינה פיננסית לדעתי בנויה על דבר אחד. כל מנהלי החברות מפחדים מבשורות לא טובות, ואני אוהב בשורות לא טובות. מה פירוש? אני שמח לשמוע על כשלים שקרו אצלי במערכת, משום שאני סס לתקן אותם. וכאן מגיע רעיון מאוד מאוד עמוק שהחסידות כבר רומזת עליו. היא אומרת שסוד היצירתיות של האדם נמצא בטעויות. סוד היצירתיות של האדם נמצא בשלילה. סוד היצירתיות לא נמצא באור, אלא נמצא בחושך. החושך הרבה יותר כהה, הרבה יותר בוטה מאשר האור. אני לא צריך לספר לכם את זה. איזה דברים אתם זוכרים בחיים שלכם יותר? הדברים המשמחים או את הדברים העצובים? אני יכול לומר לכם שכשבן אדם למשל מתחתן, הוא לוקח וידאו ומסריט את זה. אתם יודעים למה? משום שהוא ישכח את זה עוד כמה שנים. אבל לוויה של מישהו קרוב, רחמנה ליצלן, לא שוכחים אף פעם. אני יכול לזכור את הלוויה של אבי עליו השלום דקה אחרי דקה. מדוע? אפילו שחלפו למעלה מ-30 שנה. מפני שזה דבר שהוא דבר קשה, דבר כואב. אנחנו נדבקים לכואב הרבה יותר מאשר אנחנו נדבקים לתור. אומרת החסידות, זה מפני שהשורש של הכאב בא מהתור. הוא בא מהכהות, והכהות היא בוטה יותר. למה עשה האלוקים ככה? האלוקים עשה את זה רק בגלל דבר אחד. מפני שאני רוצה שאתה תתקדם. ואם אתה תלמד טוב את הטעות, אם אתה תלמד טוב את החושך, אם אתה תלמד טוב את הרע, אם אתה תלמד טוב את השלילה, אתה תהפוך להיות גאון יצירתי שאין שני לו. היצירתיות נבנית, זה לא קסם שנופל לך לראש. זה כאשר התעמקת הרבה בדברים קשים, נניח, עומד לך מוצר לפניך, ואתה מתעמק בבעייתיות של משהו פה לא טוב, לא מסתדר, האנשים מתלוננים על זה או על זה או על זה, כמו שאמר ביל גייטס, מתלוננים על משהו שקורה במפעלים, ואת זה אתה אוהב, אתה אוהב להתעמק בזה, אתה אוהב להיכנס בזה, התוצר שיצא מזה זה נרצע, יצא מזה איזשהו תוצר של שביעות רצון, יצא מזה איזשהו תוצר שמקדם אותך, יצא מזה איזשהו תוצר שעושה לך, איזה יופי, גיליתי. לעולם לא תגיעו לגילוי אמיתי, לגילוי יסודי, ללא שהיה לכם קודם את התהליך. והתהליך הזה מחולק לשתיים. הוא מחולק לטעויות, והוא מחולק גם לסדר, אמרתי ליל הסדר, למין עבודה סזיפית, שעובדת שלב אחרי שלב. וזה עוד נקודה שמדברים עליה, גילו אותה, המחקרים גילו אותה, שרוב ככל ההמצאות המדעיות שהצעידו את העולם קדימה בגדול, בעוצמה, הם לא היו מבוססים אלא על ידע מצטבר ולא על תחרותיות. אני אומר פה משהו נורא חשוב, משום שזה קשור גם לפסח בהיבט החינוכי שלו. אנחנו רגילים לתחרות. בוא, מי יציג ראשון, מי יעשה ראשון, מי ילמד יותר, מי ייבחן יותר, מי ישיג, מי פה ושם. אתם יודעים למי התחרות עוזרת? היא עוזרת לעצלנים
היא עוזרת לאלה שהם לא יצירתיים, היא מקדמת אותם, היא מאלצת אותם לצאת מהקופסה של עצמם, לעשות משהו. אבל אלה שהם יצירתיים אמיתיים, התחרות מכווצת אותם, היא לא מפתחת אותם. מה כן עוזר להם? ההתבוננות בידע המצטבר אט אט, הידע המשולב, ואיך אנחנו מתקדמים ממנו הלאה. אבל צריך להיות איזשהו לחץ. אז גם בזה גילו דבר נורא מעניין. גילו כזה דבר שגם אני אומר את זה בתוך כאב, כי אנחנו לפני חג הפסח, ואנחנו לפני חג הסדר, ואנחנו לפני חג החינוך. זה מודה שאת הילדים מוציאים מהבית כמה שיותר מוקדם. אני לא יודע מי ממכם יצא מהבית בגיל שנה מהבית למטפלת. לא יודע, מאלה שיושבים כאן. אבל היום כורח החיים מאלץ הרבה פעמים להוציא את הילדים מוקדם מהבית לידיים אחרות. המציאות הוכיחה שבגיל הראשון, השנים הראשונות, לפחות עד גיל שנתיים פלוס שלוש, הילד זקוק להמון המון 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 תשומת לב, שבאמת רק האנשים הקרובים אליו, אם זה אבא, אם זה אמא, יכולים, סבא, סבתא, יכולים באמת להעניק לו. ואחר כך הוא זקוק לסוג של הפעלת לחץ, אבל לחץ מתון. זה מעניין שלמדו את זה מבעלי החיים. הגמרא במסכת עירובין אומרת שהרבה דברים אנחנו צריכים ללמוד מבעלי חיים. לקחו סנאים, ובגיל נורא נורא קטן הכניסו אותם למתח. מה זה מתח בשביל סנאי? שמו אותו בכלוב של בעל חיים שהוא אמור לפחד ממנו, או ליד כלוב כזה שהוא רואה אותו כל הזמן. אז כשעשו לו את זה בגיל נורא צעיר, הסנאי הזה הפך להיות, כמו שאומרים, מסטול לכל החיים. וכשעשו לו את זה בגיל קצת יותר מתבגר בהדרגה, הוא הפך להיות זריז, מיומן, מאוד מאוד חיוני וערני, מה שנקרא סנאי חכם. זאת אומרת ככה, צריך לחץ, צריך איזשהו מתח, משום שכשבן אדם אין לו מתח הוא לא מתקדם לשום מקום. השאלה הגדולה היא מתי אתה עושה לו את המתח הזה. ואנחנו חוזרים לחינוך. לא בגיל הכל כך קטן, בגיל שהוא זקוק לאותה חמימות אמאית, לאותו פינוק. גיל. אחר כך מגיע שלב שאתה צריך קצת לנתק אותו. תתמודד, תעמוד במתח, תעמוד במתח, בלחץ, תעמוד בהתמודדות עם ילדים אחרים. אבל כשאתה לוקח ילד קטן, שבקושי את עצמו ואת צרכיו בחטא ובחף, בקושי אותם הוא מכיר, והוא עכשיו צריך להתמודד עם עוד תינוקות צווחים כאן ביתר שאת, ביתר עוז, זה לא פשוט. הוא במלחמת הישרדות לא פשוטה, בגיל לא פשוט. זאת אומרת שבאיזשהו מקום, כשאנחנו רוצים להגיע לסביעות רצון, זה לחץ מתון. זה לא תחרות מוקדמת, זה בתהליך בונה, זה לא בתהליך הרסני שלא נותן לך את האפשרות באמת לבנות ובאמת להתקדם. איך אנחנו יכולים להיות שבעי רצון כאשר לאורך כל הדרך, איך אנחנו יכולים להיות במצב של נרצה, יש הפרעות לאורך כל הדרך. הגמרא אומרת שכל הפרעה שיש לאדם בחיים נשלחה לו מלמעלה. כל הפרעה זה איזושהי משוכה שהוא צריך להתגבר עליה. עכשיו, הבעל שם טוב היה מרחיב בזה המון. הוא אומר, תראה, אם אתה היית יוצר את המשוכות לעצמך, אז אתה היית יכול לבוא בטענות לעצמך. אבל אנחנו אומרים, בגמרא אומרים, לפום גמלה שכנה. לפי הגודל והעוצמה של הגמל, כך המסע שנותנים עליו. העוצמה שהאלוקים נותן לאדם זה בהתאם לכוחות שיש לו. כל תקלה, כביכול, שבאה לנו בחיים, זה כתוצאה ממה שהאל נתן לנו. ואותה תקלה בנויה בדיוק לנפש שלנו כמו כפפה ליד. כי אם אנחנו מאמינים שהכל בהשגחה מלמעלה, זה כפפה ליד. ולכן, אתה צריך לדעת להתמודד עם אותה תקלה שעומדת לפניך. ואותה התקלה, אותה ההפרעה, אותו האויב, אותו האדם, אותו הבחינה, אותו העניין שעומד מולך, הוא בעצם בא לקדם אותך. בוא נחזור חזרה לבייל גייט, צריך ללמוד משהו. כל פעם שעומד לפניך בן אדם שמפריע לך או שמזיק לך, תן חיוך.
הנה המקדם הבא, סימן שאני צריך לעלות לכיתה ב', לכיתה ג', לכיתה ד', אחרת למה הוא מפריע לי? אני לא כועס שבאים ומפריעים לי, אני שמח שמפריעים לי, משום שעכשיו מלמעלה נותנים לי שדר, עכשיו אתה יכול לטפס לרמה גבוהה יותר, לרמה עוצמתית יותר, לרמה חזקה יותר. וכאן אני מגיע אליו העשה טוב של העניין. צביעות רצון אמיתית, חברים, מגיעה מזה שהאדם שלם עם עצמו. אתם יודעים מה זה להיות שלם עם עצמך? כשבן אדם שלם עם עצמו, יש לי כסף, יש לי זה, יש לי זה. עם הדברים הטובים אתה לא צריך להיות שלם. שלם עם עצמו זה עם הדברים שאין לך. שלם עם עצמו, מה שיש לך. שבאים בני זוג, שואלים אותי, הרב, אנחנו רוצים להתחתן, זה מתאים לי או לא מתאים לי? אז אני שואל אותם מיד, את החסרונות של אחד מהשני אתם כבר מכירים? לא, אין שום חסרונות. לכו הביתה, אתם לא מוכנים לנישואים. לא מוכנים לנישואים. אם לא ראיתם את החסרונות. א', להכיר בחסרונות, ב', לדעת שאני יכול להתמודד איתם. כי לכל אחד יש את הדברים שאותם הוא יכול להכיל, והשני לא יכול להכיל. אז אנחנו כיהודים צריכים סוף כל סוף, והגיע הזמן, שאנחנו נעשה סדר, ואנחנו נכיר את עצמנו, אנחנו נדע מה אנחנו כן, ואנחנו נדע מה אנחנו לא, ואנחנו נהיה סוף סוף עם שלמות עצמית, ולא עם הסתכלות לכאן ולשם. אז בואו ניקח למשל דוגמה קטנה, האטום. עוד הרבה לפני שהאטום הישראלי התפתח, הרבה מאוד מהמדענים של האטום היו יהודים, בעולם כולו. הפיזיקה תמיד משכה אותם, והם עשו בחיל. אבל איזה פיזיקה? הפיזיקה התיאורטית. האטום התיאורטי. היה חסר להם את המטאורולוגיה של האורניום. לא היה להם את החלק הפרקטי, החלק המעשי. אז מדענים היה במכון ויצמן לאטום. אבל לא היה אטום, היו צריכים להביא מצרפת, מזה, זה לא הסתדר, היה צריך... אתם יודעים למה? משום שהעם היהודי הוא כזה, הוא חזק בתיאוריה. בצד הפרקטי, הטכני של הדברים, אני לא אומר שאין לו, אבל יש טובים ממנו. כשאיינשטיין יצא עם תורת היחסות שלו, אז המדענים הגרמנים צחקו עליו. ולמה הם צחקו? הם אמרו... שזה יהודי, הם אמרו. זה יהודי, זה מיסטי כזה, זה לא, כי באמת עם אח שומם, הגרמנים, יש להם את הטכניקה ואת הדיוק שלנו הם. ואנחנו בתור יהודים צריכים להכיר את עצמנו. אנחנו חכמים באותו תחום פילוסופי, אנחנו יותר פילוסופים מאשר מעשים. בוודאי שנשתלם ונשתדל להשתלם גם בצדדים המעשיים, אבל אתה צריך לדעת מי אתה ומה אתה. אתם רוצים קוריוז, אבל אמיתי. בן גוריון, בתור בן אדם שרצה מאוד לקדם את מדינת ישראל, הוא ביקש מהאדם שהוא האמין בו שהוא כל יכול, שמעון, שתעשה לי קבוצת כדורגל ישראלית שתהיה הכי טובה בעולם, וזה יביא כבוד לישראל. כמו שאתם יודעים, מאז ועד היום זה לא קרה. ואתם יודעים למה? משום שאם היה מתייעץ איתי, הייתי אומר לו את מה שאמרתי לכם עכשיו בשיעור. היהודים אף פעם לא התבלטו בצד הפיזי שלהם הכי חזק. הם אף פעם לא התבלטו בדיוק הטכני שלהם הכי חזק. הם לא יהיו עד ביאת משיח ועד בכלל. הליגה העולמית בכדורגל או כדורסל או בשום דבר אחר. להם זה נמצא כאן. זה לא נמצא ברגליים, זה נמצא בראש. אז כשאתה רוצה להכיר את עצמך, ואתה רוצה לעשות סדר באישיות שלך, וגם לעזור לאנשים לעשות סדר, הפירוש הוא, תפסיק לחפש מה שאתה לא ואל תהיה דג טועה. אל תחפש דברים שהם לא שייכים לאישיות שלך, ואז שתשלים עם זה. ותתאמץ ותתעמק ותתמקצע במה שכן יש לך, אתה תהפוך להיות עולמי, אתה תהפוך להיות משהו עוצמתי, אתה תהפוך להיות אדם שבאמת הוא מיוחד. מהו הסמל של בן אדם שהוא לא יודע את מהותו? זה אדם שמנסה להדביק לעצמו תדמית. איך קוראים לזה בעברית? פוליטיקאי.
אדם שמנסה להדביק לעצמו תדמית. זה, יש לו תדמית של איש קשה וזה, אז בואו נעשה לו תמונות, ככה ליד כבשים, ואיך שהוא משחק עם ילדים, ואיך שזה, ואיך שהוא מחייך לאנשים, עושה שלום, הללוכה וזה, והכל יהיה בסדר. מעניין, זה לא תופס להרבה זמן. הציבור נשאר, איך אומרים, חוכמת ההמונים נשארה, יודעים בדיוק מה אתה ומה אתה, לא, לא יעזור לך שום דבר. אבל עצם זה שאתה מחפש שקר, אתה מחפש להיות, להתלבש באיזה שהן נוצות שהן לא באמת שייכות לך, אז אני רוצה רק לפני סיום של הקטע הראשון של השיר שהתארך למשום מה, מהו הטיפ היהודי שלנו להצלחה? שאנחנו לומדים אותו מהאגדה של פסח ומחג הפסח. ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. אומר אחד מגאוני ישראל, בעל נתיבות המשפט. ובני ישראל פרו, פרו זה לשון של פרי, עשו פירות. וירבו הרבה כמות. וישרצו וכולו וכולו, זה כבר האיכות. אומר, האיכות של העם היהודי באה על ידי הרבה, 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 הרבה כמות. כאשר אתה מדבר למשל על לימוד תורה, רואים בפועל ממש שאלה שמצליחים בלימוד התורה, אתה לומד הרבה הרבה תורה, אז זה הופך אותך, כמו שאומרים, שהראש שלך לאט לאט, עם חשיבה עמוקה, חשיבה איכותית. הכמות מביאה לאיכות. העם היהודי בנוי באופן כזה שהרבה, כמו שאלתי את עצמי מאז שהייתי ילד, מיום לכתי לחדר ועוד קודם לכן, למה כל כך הרבה ספרים בעם היהודי? תביא את כל הדברים בצורה מרוכזת, נלמד ספר אחד והכל יהיה בסדר, ואתה רואה שזה מים שאין להם סוף. עוד ועוד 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 ועוד. אחר כך גיליתי שהזוהר הקדוש כותב שזה מצווה על כל אחד להרחיב את התורה עם רעיונות חדשים. בשביל מה צריך את כל זה? תעזוב אותך, בקטנה יהיה לנו ספר חוקים קטן ונתקדם הלאה, מה זה, באיזה... התשובה היא שרק הריבוי, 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 הריבוי עושה בסוף את הבן אדם לאיזשהו איכות, איכות מסוג אחר, איכות פנימית יותר, איכות מהותית יותר. אחי ורעי, אדם שהוא שבע רצון, אחד הסימנים להיכר שלו, זה שהוא מסוגל להגיע לפשרה עם מישהו אחר גם כן. זה נורא מעניין. דיברתי על על האסלאם בתחילת השיעור. אתם יודעים שבערבית אין מילה שמבטא בצורה מדויקת מלאה את המילה פשרה? אין דבר כזה. יש אצל הערבים מחוות. יש אפשרים, אני ירדתי אליך לתת לך, כמו שאני הגדול, הנורא והגיבור, זה כן. כן, אבל אין פשרה, כאילו, להעמיד אחד מול אחד ולהגיע לפשרה. חברים, זה מום. אדם שלא מסוגל, כמו שאומרים, לקחת קצת מפה וקצת מפה ולעשות משהו שהוא משולב. תן לאחרים גם כן קצת לנצח, לא רק אתה. זה מעניין שבכל פעם שמנסים לעשות חוזים של שלום או משהו כזה עם הערבים, הם רוצים שאתה תיתן יותר ממה שאתה התחייב. זה המודל, זה התנועה. אם אמרת שאתה תיתן את זה, תן קצת יותר אחרת. לא, דרך אגב, גם בעסקים איתם זה אותו דבר. אתה עושה עסקים, אל תעמוד על החוזה כמו שהוא, קצת יותר, ואז קנית אותם. אין שזה יהיה מאוד מאוד מדויק. הוא רוצה לראות, שנייה, הוא רוצה לראות תמיד שהוא מנצח. תמיד, תמיד, תמיד. אני חושב שאנחנו היהודים שמבקשים כל פעם הנחה בחנות, הישראלים, סליחה, אמרתי יהודים, זה לא פייר, זה לא מנהג יהודי, אני טוען שזה מנהג אסלאמי, וזה בא לנו מכיוון שאנחנו נמצאים פה ואנחנו קיבלנו את זה מהם, וקיבלו מהם, וקיבלו מהם, וקיבלו מהם. בקשיש, בקשיש. קודם כל, איך אומרים? אז כולנו יודעים, הוא מעלה את המחיר ככה כדי שהוא ידע אחר כך להוריד, וכולם צוחקים עלינו בעיניים, אבל אנחנו צריכים להרגיש שעשו לי הנחה. התנועת נפש הזאת, זה לא תנועה בריאה. תהיה כן, מה שמגיע לך, מגיע לך, מה שנותנים לך, נותנים לך, ותתקדם הלאה, תהיה שלם עם עצמך, תהיה שלם עם מה שאתה צריך לעשות. אני אסכם את החלק הזה בסוף. אבל עד כאן זה קודם כל הסביעות רצון של האדם שצריכה להיות עם עצמו, ואנחנו עוברים
ועכשיו אנחנו בטיסה. איך אנחנו באמת, אם אנחנו שבעי רצון עם עצמנו, איך אנחנו מגיעים לאהבה, אהבה של הזולת, מתוך האהבה הפנימית שלנו את עצמנו, והאדם צריך לאהוב את עצמו, איך אנחנו מגיעים לאהוב מישהו אחר ולהיות אהובים גם כן. אז אומרת התורה, הדבר ראשון, אתה צריך להיות אדם שמחובר לאין סוף. כתוב בפרקי אבות, אין לך בן חורין אלא מי שיושב ועוסק בתורה. החסידות מסבירה למה. למה הוא בן חורין? התורה מלמדת אותנו קודים, ואחד הקודים החזקים של התורה, שנותנים המון שלוות נפש, זה שהכל בהשגחה פרטית. אז אתה צריך לעשות את כל ההשתדלות שלך כמה שאתה יכול, אבל אם קרה לכאן או לכאן, תדע לך שזה מהקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לרמוז לך משהו, אבל זה לטובתך. אל תנסה לריב עם עצמך על העניין. אין לך בן חורין מהמחשבות והתהיות והפחדים, אלא מי שיושב ועוסק בתורה, ויפנים את זה שהכל בהשגחה פרטית, ואין לו ממה לפחד. אין לך בן חורין יותר גדול ממנו. אם אתה רוצה להיות אהוב, אתה צריך להיות בן אדם שכשעומדים לידו לא יורדות דמעות בעיניים. אתם יודעים שיש אנשים, אני קורא להם בצל. כשחותכים בצל, מה קורה? יש בן אדם שכשאתה עומד לידו, הוא חייב להוריד לך דמעות. משהו לא טוב לך עם עצמך. אתה מרגיש לא נעים עם ההצלחות שלך פתאום לידו. משום שהוא כל הזמן מקטר, והוא כל הזמן מרגיש... טיפוס שואב, מוציא ממך את כל הכוחות. אתה רוצה להיות אוהב, אתה רוצה להיות אהוב, אתה צריך להיות שלם עם עצמך, וכדי שתהיה שלם עם עצמך, אתה צריך להיות אחד שמאמין בהשגחה פרטית בצורה הכי חזקה. מה מביא אותנו האמונה? לאן מביאה אותנו האמונה באין סוף? היא מביאה אותנו א', לתחושה של שליטה על עצמנו, היא מביאה אותנו לתכלותיות בעבודה שלנו, והיא מביאה אותנו לגמישות, שדיברתי עליה קודם, היכולת לעשות פשרה בזמן הנכון, במקום הנכון, כדי להתקדם הלאה. והיא מביאה אותנו לעוד דבר מאוד מאוד מהותי. חלק מההצלחה של האדם בחיים, זה שהוא יהיה מסוגל ללכת במדבר. מה זה ללכת במדבר? אז כדי להסביר את זה במילה אחת, יש אדם אמיץ ויש אדם מעיז, יש אומץ לב ויש תעוזה. מה ההבדל בעברית בין אומץ לתעוזה? אומץ זה כאשר יש לפניי אויב ואין לי ברירה, אז אני תופס אומץ ונלחם בו. תעוזה זה שאני מסוגל, או אהזה, אני מסוגל להיכנס לתוך משהו שאף אחד לא אילץ אותי להיכנס אליו. אני רוצה להתקדם, אני רוצה לעלות, אז אני לוקח סיכונים. התעוזה היא הרבה יותר עמוקה. אני נכנס למדבר שאני לא יודע איך הסוף שלו מראש, כדי להגיע למשהו עמוק יותר. אני לוקח סיכונים, אני יכול, מסוגל לקחת סיכונים. אתה לא חייב. מה, לא חייב. אומץ זה כשאני, אין לי ברירה. אז אני רוצה לומר שכשאתה רוצה להתקדם בחיים ולהגיע לאהבה גבוהה יותר, להעמקה בנפש יותר גדולה, לא מספיק לך האומץ, אתה צריך תעוזה. והתעוזה תהיה לך אך ורק כאשר אתה שלם עם עצמך במידה כל כך מלאה. הרי בן אדם שרוצה לעלות מדרגה אחת יותר, קל וחומר 2 או 3, אז רגל אחת צריכה להיות יציב על, על, על המקום אחד, כדי שהוא יוכל להרים את הרגל השנייה ולטפס הלאה. אז תמיד תעוזה, ככל שהיא יותר גדולה, זה פני שהביטחון שלי בנקודה הראשונית שלי הרבה יותר גבוה והרבה יותר חזק והרבה יותר עוצמתי. ואז כשיש לאדם את התעוזה, כאשר יש לבן אדם את האומץ, יש לו את השלמות הפנימית שלו, אז קודם כל, איפה זה בא לידי ביטוי? הוא לא מפחד להגיד את מה שהוא חושב. הוא לא מפחד מאף אחד. ובנוסף לזה, הוא יודע, וזו נקודה שהבעל שם טוב גילה אותה, שהאמת הגדולה לא תמיד נמצאת במרכז, לא תמיד נמצאת במיינסטרים. אדרבה, אמר לי פעם אדם חכם, אני כשאני מסתכל על המרכז, אני מתחיל לחשוד האם זה נכון או לא נכון. אני מחפש הרבה פעמים האמת נמצאת דווקא אצל האנשים, איך אומרים, לא המוחצנים החזקים שדוחפים בכוח. האמת נמצאת דווקא אצל אלה שהם עדינים, איך שהבעל שם טוב קרא להם, היהודים הפשוטים. אתה יכול לגלות אצלהם איזושהי קורטוב.
אדם שיש לו אמת פנימית, אדם שיש לו שביעות רצון מעצמו, אדם שעשה את הנרצה בליל הסדר כמו שצריך, זה אדם שלא מפחד ללכת עצמאי גם כן בחיים שלו. וזה האדם שבסופו של דבר יודע לשיר שיר השירים עם הרבה שבח ותהילה לקדוש ברוך הוא, מכיוון שהוא הולך ועולה. איפה זה בא לידי ביטוי נוסף? אדם שיש לו שלמות עצמית זה אדם שלא מתחנף. וכאן אני רוצה לעשות הבחנה נורא נורא עדינה. יש אנשים שמקדמים את העולם, ויש אנשים שמקדמים את עצמם. אתם מסכימים איתי שיש דבר כזה? יש אנשים שמקדמים את העולם, ובדרך כלל אתם לא רואים אותם. הם נמצאים תחת לפני השטח. ויש אנשים שמקדמים את עצמם, ובדרך כלל אתם רואים אותם מאוד מאוד חזק, משום שמקדמים את עצמם. כדי לקדם את עצמך, אתה זקוק לסוג מסוים של כוח, שבמילה אחת קוראים לו חנופה. אין מצב שבן אדם מתקדם, זאת אומרת שמקדמים אותו לעלות למעלה, בלי שהוא יודע להתחנף מבוקר עד ערב. אבל האנשים האיכותיים שמקדמים עולם, הם שונים להתחנף. מתי בן אדם יהיה מוכן להיות מתחת לרדאר ולקדם עולם? מתי? אך ורק כשהוא שלם כל כך עם עצמו. שלם עם האמת שלו. שלם עם מה שיש לו למכור. שלם עם מה שיש לו לבנות. שלם עם מה שהוא מסוגל לתרום. והוא בא ואומר, אני לא צריך שתגיד לי תודה רבה, אני לא חי פה בשביל הפרסומת, אני לא חי פה בשביל התיאוריות, אני חי בשביל לעשות לקדוש ברוך הוא, לבני האדם, עולם יפה יותר. ברגע שהאדם נמצא בתנועת הנפש הזו, הוא מסוגל ללכת גם באופן עצמאי, והוא מסוגל גם להיות לתחת מפני השטח, והוא האדם שמקדם את העולם. תפסיקו להשלות את עצמכם שקידום העולם נעשה על ידי זה שאתה מקדם את עצמך בפרסומת של שואו. זה לא עובד ביחד. הקידום האמיתי זה אנשים רציניים, חכמים, שטוב להם, השקט שלהם, העשייה המתמדת הרצינית, הם לא מחפשים את השואו העולמי. תעשו סדר בראש, זה לא הולך ביחד. זה שני סוגים של טיפוסים שונים. יש אדם אפילו בתוך עולם האקדמיה, דרך אגב, זה גם כן ככה. בעולם האקדמיה יש את האנשים שמגיעים להיות המנהל האוניברסיטה, הדקן, אני לא יודע איך נקרא לו, ויש את אלה שהם הרבה יותר חכמים ממנו, אבל הם לא חיפשו לנהל את הכל. הם רצו את המדע כמו שהוא, הם רצו את הלימוד כמו שהוא, הם רצו את החוכמה כמו שהיא. הם היו מוכנים להיות בצל, ומישהו אחר שינהל את הדברים. אני רוצה את הדברים הגבישיים, את הדברים המהותיים יותר. זה לא הולך ביחד. יש צורך לעשות סדר בראש כדי לבנות את זה. כשבן אדם רוצה להצליח, בני האדם בנויים מטיפוסים שהם פילוסופים ופרגמטיים. דיברתי על היהודי. אז יש אנשים שהם יותר מעשיים ויש אנשים שהם יותר פילוסופיים. החסידות טוענת ששילוב של שני הדברים האלה ביחד זה השילוב המנצח. אף על פי שתמיד יכול להיות שזה חזק אצלך יותר או זה חזק אצלך יותר, אבל אתה צריך לחפש איך אתה משלב את שני הדברים ביחד. אתה צריך להשתדל לראות איך אתה לא נמצא בתנועה של התחנפות מתמדת, ואתה צריך להיות בתנועה שאתה לא מחפש כל הזמן שכולם יסכימו איתך מסביב. זה האמת. לעולם לא יסכימו איתך כולם מסביב. ואם אתה באמת מקדם משהו אמיתי, ואם אתה באמת רוצה, לא תהיינה הסכמות לכל דבר שאתה עושה. לא שייך. העולם בנוי בצורה כזאת שהאנשים פוחדים מכל משהו שהוא שונה, מכל משהו שהוא חדש. ואני לא מכוון את עצמי לדברים שעומדים על הפרק, אני אומר את זה בכלל. העולם בנוי ככה. אז אם האדם רוצה לשנות את העולם, הוא חייב לשים את האגו שלו בצד, ולשים את הטובה של המציאות, של האדם, של העולם, להשתדל להיות כמה שיותר אנושי כדי שיוכלו להכיל אותו. חרף זה שלא כל כך מסתדר. דרך אגב, האריזל מדבר על אחד מהאלופים של עשיו, קוראים לו אלוף נחת. אלוף נחת זה כאילו בן אדם שנמצא בנחת כשכולם נמצאים בעצבים מסביב. והאריזל אומר שזה לא טוב.
אם אתה רואה שכולם משתגעים מסביב, אז תשתגע איתם גם כן. תראה להם שאתה איתם, תראה להם ש... ש... איך אומרים? בוא נגיד את זה בין בני זוג. נגיד... שאישה צועקת על בעלה, למה לקחתי דווקא אישה? כלומר שעל פי קבלה, אישה זה גבורה והאיש זה חסד, אז הרבה פעמים זה קורה ככה. אני לא זוכר, נדמה לי שזה עמנואל קאנט שמספרים את זה עליו. הוא היה נורא רגוע ואשתו הייתה נורא טמפרמנטית. והוא יושב ככה, אתם יודעים, כמו החכמים היוונים בקתדרה ככה, יושב ולומד וזה. והיא עצבנית. וצועקת וצועקת וצועקת, והתלמיד שלו לידו, והוא ממשיך הלאה ללמד בניחותה. באיזשהו שלב היא התעצבנה, מילאה ספל מים והשפריצה עליו. אז הוא מוחק ככה בעדינות את המים ואומר לתלמיד שלו, אני ידעתי שאחרי הרעמים והברקים יבוא הגשם. אבל זה, אומר האריזה, זה אלוף נחת שלו במקום. כשאתה רואה בן אדם שכולו זה, אז אתה צריך להשתתף. זה קליפתי שאתה לא משתתף, זה לא אנושי. וכשאתה מנסה לחדש, עושה חדשות, מה כתוב אחרי זה? בעל מלחמות, נלחמים איתך, כשאתה רוצה לעשות... אתה חייב להראות הרבה הרבה סימפתיה, ואתה חייב להיות בן אדם שמשתתף, משום שאם לא, אתה נשרפת לחלוטין. משום שאין דבר כזה שאתה רוצה להביא איזשהו דבר חדש, ואתה תצפה שכולם יקבלו את מה שיש לך לומר כמו שהוא. זה לא יקרה. אין דבר כזה בעולם. כל דבר זה תהליך. אז אתה צריך להראות את ההשתתפות שלך. מה אנחנו צריכים לעשות בכל אופן? אנושיים, אנחנו צריכים להיות אנושיים. כשאנחנו צריכים לבקר מישהו, איך אנחנו עושים את זה? הביקורת חייבת להיות... לא מוחצנת מדי, אלא מאוד מאוד רגועה. ומילה אחת נוספת, בגלל שאנחנו בחג החינוך, הרבה אנשים שואלים, למה אנחנו רואים ילדים שיש להם הרבה מאוד כישרונות, והם לא מגיעים להישגים שהיה מצופה מהם, ובדור שלנו, כמו שאומרים, חבל על הזמן, הילדים כישרוניים בפחד. אבל לא תמיד מגיעים לאן שהיו יכולים להגיע. למה? אז אומרים ככה, שני דברים. נקודה ראשונה, אתה מחנך את הילד, אתה אומר, רוצה שהוא יתקדם, אז אמרתי קודם, לא לבנות אותו על בסיס תחרותי, אלא לבנות אותו, האישיות שלך היא מיוחדת, האישיות שלך היא מסוגלת. לא בהתאם לאיזשהו ניצוח שניצחת מישהו שעומד מולך, זה... משהו שהוא נורא נורא בסיסי. נקודה שנייה זה אנחנו באים לילדים שלנו ואנחנו אומרים, אתה מוכשר, אתה גאון, אתה יכול, אתה מסוגל, אבל הוא לא עושה כלום. עכשיו, מה יקרה כשהוא יעשה? לא ככה, ככה, לא ככה, ככה. אז נורא נוח להישאר בגאון הפוטנציאלי, שחושבים שהוא גאון, ומאמינים שהוא גאון, ומחמיאים לו על זה שהוא גאון, מאשר להיות הגאון בפועל, אבל מבקרים אותו כל הזמן. אז עזוב אותי, תן לי לישון. בואו נראה את עצמנו מספיק חזקים, שגם כשאנחנו רואים את הטעויות, אנחנו מבקרים את האדם שעומד מולנו בצורה שפויה, בצורה הגונה, בצורה מתונה. ומכיוון שירדתי על שמעון פרס בהתחלה, אני חייב לסיים במשהו חיובי על הבן אדם, כי ככה אנחנו. שמעון פרס בגיל 93, נשאל על ידי הבן שלו יוני, אבא, מה אתה רוצה שיהיה כתוב לך על המצבה? תכתוב על המצבה, מת בטרם עת. זה אופייני, זה הבן אדם. אנחנו רוצים לדעת, רוצים להאמין שאנחנו יכולים להצליח, אז מעבר לשביעות הרצון שיש לנו, מעבר לאהבה שאנחנו צריכים לאהוב את סביבתנו, ומעבר לאהבה שצריכים לאהוב אותנו במקביל כדי שנוכל להתקדם באמת, אנחנו צריכים לדעת שחלומות לא מתממשים לבד, אלא הם כן מתאמצים כדי שהם יתממשו. כשיש לך חלום ואתה מצפה, נו, מתי זה יקרה? זה לא יקרה. אבל אם יש לך חלום ואתה כל כך מחובר איתו, עד שאתה מוכן אפילו להשקיע, זה יקרה. רוב החלומות שחלמו האנשים ולא השקיעו, לא קראו.
רוב החלומות שהאנשים היו מוכנים להשקיע כדי לממש את החלום, התקיימו. ותרשו לי רק לסכם, דיברנו, הלל נרצה ושיר השירים. שביעות רצון ואהבה. וזה הסדר שאנחנו צריכים לעשות לנו לכל השנה. אז מה יכול לעזור לנו בשביל שביעות רצון? נסכם. הביטול להשם, הוא, הביטול, מביא לפחות שטחיות, הוא דוחה את הסיפוקים, הוא גורם לפיכחון ולדרישה עצמית. אחר כך יש לנו את ההתמודדות עם כישלונות, חיסון פסיכולוגי מקדים לקשיים בחיים, ידיעה שהכישלונות מקדמים אותנו, מביאים אותנו למומחיות גדולה יותר, הכישלונות מפתחות את היצירתיות שבתוכנו, ולזכור שנצחנות וניצחונות על אחרים לא מביאים אותנו לשביעות רצון ארוכת טווח. לחץ מתון, כן. היחס לאלה שמפריעים לנו צריך להיות שהם מקדמים אותנו, לא להתעצבן, לא לכעוס עליהם, לא להוציא עליהם אנרגיות. שביעות רצון באה על ידי הכרת המהות שלנו, על ידי חוסר משחקי תדמית לא אמיתיים, על ידי ריבוי טוב שמביא לאיכות, וסימן היכר לאדם שהוא שבע רצון, שהוא נותן גם לאחרים לנצח, יכול להגיע איתם גם כן לפשרה. עד כאן, זה הצד של של השביעות רצון. עכשיו, האהוב והאוהב. האהוב והאוהב זה אדם שמחובר לאין סוף על ידי התורה. על ידי זה יש לו חוסן נפשי, מסוגל ללכת גם במדבר, בהרבה תעוזה, הוא מתקדם, מסוגל ללכת עצמאי, לא להחניף, משלב את העמקנות ביחד עם המעשיות, מסוגל לעשות את הדבר הנכון ביחד עם אנושיות, הוא מגדל את ערך האדם, מבקר מצד אחד, אבל לא מוחץ מצד שני, מקבל את הביקורת שאומרים לו ברוח טובה, ומעוניין תמיד תמיד לתרום ולהשקיע. מוריי ורבותיי, אומרים שמנהלים גדולים ומנהיגים גדולים זה אנשים שיודעים להקשיב חזק לזולת. ולא רק להקשיב למה שהוא אומר, להקשיב למה שהוא עושה, לתנועות. אדם ששלם עם עצמו זה אדם שיודע להקשיב. אדם ששלם עם עצמו זה לא אדם שעוצר אותך כל הזמן ואומר לי, תן לי לדבר, תן לי לדבר, תן לי לדבר, שתוק, תן לי לדבר, תן לי, לא סיימתי. אדם ששלם עם עצמו רואה את השני, ואז מגיע הדבר הכי חשוב שיש לנו. למה כל כך חשוב שאנחנו נהיה קשובים לזולת ונהיה רגישים לזולת? זה בונה אותנו, זה מוציא אותנו מתוך כלובים שבהם אנחנו נמצאים, כלובים חשיבתיים. עשו ניסיון, הכניסו קופים בתוך כלוב, בננות היו תלויות למעלה. והקוף מנסה לקפוץ. כל פעם שקוף ניסה לקפוץ, מי קרח הוצזו על הקופים שנשארו למטה. פעם זה ניסה, פעם זה ניסה, פעם זה ניסה, פעם זה ניסה, פעם זה ניסה. ולאט לאט הם קלטו שמי שמנסה גורם להם לקבל מקלחת מים קרים. אז הם התחילו לריב עם כל אחד שמנסה. אל תעלה, אל תעלה, אל תעלה. לא נתנו לאנשים לטפס לבננות. לקופים. לאנשים, כן. לקופים. לא נתנו להם לטפס. אז הם לא מטפסים, ולא מטפסים, ולא מטפסים, וכל פעם את השני, אל תקפוץ! הם הפסיקו כבר להטיז את המים. אין אף קוף שיכול לספר להם שהוא קיבל פעם מקלחת מים קרים, ואף אחד לא מעיז לעלות למעלה, כי כולם מספרים אחד לשני שזה מסוכן. מה הקשר? אני רוצה לומר שזה הטבע שבו האדם הופך להיות כבול כתוצאה ממה שקורה סביב. איך האדם יכול לצאת מזה? רק על ידי שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. היה ילד אחד קטן שקראו לו אברהם עלי הקטן, שהוא היה הראשון שהסתכל למה השמש זורחת, למה הכוכבים, כולם היו באיזשהו מיינסטרים ברור, ככה זה, ככה זה, ככה זה, ככה זה, ככה זה. היה אחד חריג שהצליח לחשוב בצורה אחרת וגרף את רוב רובה של האנושות אחריו עד עצם היום הזה, אברהם אבינו.
הכוח המיוחד של האיש הזה היה זה שהוא הלך נגד המוסכמות, אברהם העברי, כל העולם מצד אחד והוא מהצד השני. מה נתן לאברהם אבינו את הכוח המיוחד שיש לו ללכת נגד כולם? זה הכוח של האהבה. אברהם הוא אבי, אברהם היה אוהב את הבריות בצורה מאוד גדולה, הוא אהב, אהבו אותו, הוא חיפש את מי הוא יכול לאהוב, את האלוקים שעשה לי את כל זה, וזה הביא אותו אל האמת הגדולה. כאשר אנחנו נחפש לעשות טוב, יהיה לנו טוב, ואז גם טוב יצא מאיתנו, וזוהי העוצמה הכי גדולה שאנחנו יכולים לצפות, שלכולנו יהיה פסח כשר ושמח.